משהו חיוני במשחק. בכל המשחק את המקלות הם אוהבים. איזה ילדים קרואים. נוכל אותה, תן לה. אני לא יודעת איך להגיד, איך למשוך את הקצה, תראי את הכתב איתה. תעלמי אותה מכאן, תראי איך היא מנסה להגיע לקצה, היא לא יודעת איך, היא לא במצב נוח. יותר מדי גדול. זה ילדה בת. ירין? מסוכן מאוד הדבר הזה, שרה. את יודעת שזה מסוכן.